יצא עכשיו חמה מהתנור, לזניה כשרה לפסח, טעימה וקלה תחנה, נסו ותהנו. ללזניה חיממתי סיר, אני עכשיו בוזקת לתוך הסיר כ-3 כפות שמן זית. הסיר שלי חם, אני קצצתי 2 פלפלים לרצועות. אני מטגנת כך כמשהו כמו 3-4 דקות עד שהפלפלים מתרככים מעט. לאחר טיגון של כ-3-4-5 דקות עד שהפלפלים רכים, אני חתכתי 2 שיני שום ככה קטנים, אפשר גם לקטוף אותם. אני מוסיפה, אני מטגנת משהו כמו חצי דקה. אני מוסיפה ככף של פפריקה מתוקה, מי שאוהב חריף הוא גם יכול להוסיף, אין בעיה, כף אחת קדושה. אני מערבבת, לאחר שהוספתי את הפפריקה, בערך ערבוב של חצי דקה, אני מוסיפה עגבניות חתוכות לקוביות, יש לי כאן 5 עגבניות בינוניות, חתכתי לקוביות, אני מוסיפה. אני מוסיפה 2 כפות גדושות של רסק עגבניות. אני מוסיפה 3 כוסות מים בכוסות חד פעמיות, הוספתי כוס אחת אז נשארו לי עוד 2 כוסות, סך הכל 3 כוסות מים. אני מוסיפה פלפל שחור או לבן, מה שיש לכם, גרוס או מה שלכל אחד יש בבית, ככה קורט. אני מוסיפה כפית של מלח, כפית של מלח או לפי הטעם, אתם תמדדו, תבדקו. אני מוסיפה כפית של סוכר לאזן טעמים, וזהו, אני נותנת לזה לרתוח משהו כמו, אז ככה הרוטב ירתח לנו כ-5 דקות, הוא יסמיך, ולאחר מכן אני אוסיף קצת בזיליקום או אורגנו טרי, מה שיש לכם בבית. נראה אם נצטרך את כל כמות הרוטב הזאת או ככה כמעט 3/4 ממנה. זהו, עכשיו ניתן לזה כ-5 דקות רתיחה ונמשיך הלאה. בסיום הרוטב אני לוקחת כמה עלי בזיליקום או אורגן או מה שיש לכם בבית, קצת אורגן או טרי, זה מאוד טעים גם, או טימין גם אפשר. אני שמה וזהו, אני מערבבת והרוטף שלי מוכן. למלית שלנו, מלית גבינה, פשוט לוקחים גביע של קוטג', גביע 5%, מה שאתם רוצים, 9% זה 250 גרם. וגביע גבינה לבנה, אם אתם רוצים במקום גבינה לבנה 2 קוטג' או 2 גבינה לבנה, אפשר להחליף, זה לא בעיה. נוסיפה קצת מלח, קצת פלפל שחור או לבן, מה שיש לכם, גרוס או לא גרוס, קורט.
אני מוסיפה משהו כמו כף של שמן זית, אפילו שתיים. זהו, אני מערבבת את הכל. זה מלית הגבינה שלנו. אנחנו גם צריכים משהו כ-300-350 גרם גבינה צהובה מגורדת. אתם יכולים פתיתים, ככה זה מקל עליי, זה 500 גרם. אני צריכה משהו כמו 3/4 כמות, שאני צריכה רק 300 גרם, בין 300 ל-350 גרם, כל אחד לפי הטעם. הרכבת הלזניה, לקחתי תבנית שהיא משהו כמו 35 על 25. אני קצת משמנת אותה עם שמן זית גם בצדדים. אני תקף אמרח עם הנייר מגבת, ניתן למרוח מסביב. מה שאני עושה עכשיו, יש לי את הרוטב שהכנתי קודם, אני שמה בתחתית משהו כמו 3-4 כפות. אני רוצה שהמצות שלי יקבלו רטיבות. מה שאני עושה, אני לוקחת מצות ומרפדת את התחתית. אני מסתכלת מה הכי טוב לי לריקוד, הכי מתאים אפילו לחתוך. זו השכבה התחתונה. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת רבע מהרוטב בערך ואני שופכת על המצות. עכשיו רבע מלית הגבינה שלי, וגם אני מורחת. זה חייב להיות מדויק, כי הכל ביחד נהיה עיסה אחת. וחופן של גבינה צהובה, ככה לפזר. ושוב פעם אני לוקחת מצות עכשיו אני לוקחת כשליש מרוטב העגבניות, ככה שליש. ושוב פעם אני מורחת עם הכף. צורה זו. ועכשיו גם שליש מתערובת הגבינה. וגבינה צהובה מגורדת, ככה, ככה לפזר. שוב פעם, עכשיו אני אחסה מהצד הזה, כדי
השאריות שהיו פה מהמצה יבואו ביחד כשאני אחתוך, הם לא תתפורר לי הלזניה. פה יש גוש גדול, אני אפזר. עכשיו מה שנותר לי, חצי מתערובת העגבניות שנשארה, לא להרטיב את המצות, כי המצות נרטבות מהרוטב והן הופכות להיות רכות וטעימות, וממש כל המאפה הזה, מאפה ללזניה, ממש יש לו טעם של לזניה כשרה, לזניה מעלי פסטה. עכשיו אני שמה רק גם כאילו חצי, ואני מפזרת שוב גבינה צהובה מגורדת. ולסיום השכבה האחרונה, אני שוב פעם מניחה מצות. אפשר להדק. חסירה לי פה חתיכה, אז אני פשוט לוקחת מפה צורה זו. זהו, עכשיו מה שאני עושה, יש לי את הרבע האחרון של הרוטב, פשוט שופכת אותו על הכל. יש לי פה את הגבינה שנשארה לי, אם אתם לא רוצים למעלה פשוט תכניסו אותה בתוך הלזניה עצמה בין העלים, אם אתם לא רוצים קצת גבינה צהובה למעלה אלא רק רוטב עגבניות, גם אפשרות. זהו, אני מורחת את הכל ביחד. זהו, הסיום, גבינה צהובה מגורדת. ככה אני נותנת לזה שכבה יפה, שיצא לנו קריספיות וטעם טוב ללזניה. אני בוזקת מלמעלה קצת שמן זית, קצת שמן זית. זהו, אני מחממת את התנור לחום, מחממת את התנור לחום בינוני של כ-170 מעלות, ואני הופעה בין 30-35 דקות, 40 דקות. עכשיו, אם במהלך האפייה הלזניה קיבלה צבע מלמעלה ועדיין לא עבר את שלבי האפייה, אז פשוט לחסות עם
נייר כסף או נייר אפייה ולתת לה להמשיך לאפות. זהו, והלזניה שלנו מאוד טעימה.